היי, שלום לכולם, שוב שלמה מסמיקומי וורקס. והפעם אני מציג לפניכם את המסור האנכי הג'יקסו WU550. מסור אנכי ברשלס מהירות צלד בין 350 ל-3000 סיבובים לדקה. אנחנו משחקים עם המהירויות ומבסטים בעזרת הפוטנציומטר או הווסת שנמצא כאן במדרגות שונות. הכלי הזה כלי מאוד מיוחד, הוא מסוגל לחתוך 360 מעלות בקוטר של 4 סנטימטר מבלי לשבור את הלהב. בנוסף הוא מגיע עם מגן שמגן עלינו מפני הנסורת שעף על הצדדים, כניסה מופה לשואב אבק שמתחברת בקצר התחתון של המכשיר עם מתאם כניסה לשואב אבק לכל מיני סוגי צינורות שיש לשואב, שואב עליו לכל הלכלוך, וכמובן מגן גחון שנמצא מתחתיו. הכלי הזה יכול לעבוד בהטיה של 45 מעלות לשני הצדדים דרך בורג ההלן. מפתח הלן מצורף אל הכלי נמצא כאן בקצה שלו האחורי, שולפים את ההלן החוצה ומסובבים את בורג על מנת לשחרר את ההטיה. בנוסף יש לנו גם 4 מצבים של גרונג להטיית הזווית כדי לעבוד על חיתוך גס או חיתוך עדין יותר כדי לשנות את הזווית של חיתוך העץ. החלפת להבים מהירה אל תוך הג'יקסו, אני פה תופס את הלהב, יש לנו כאן הרמה של המכלול הזה, הטפס נפתח, ביד השנייה מכניסים את הלהב פנימה ואופס, משחררים וזה נתפס. לא צריך מפתחות אלה, לא צריך שום דבר, החלפה אוטומטית של הלהבים.